יש? אני כן. אני כן. עכשיו עמנואל גם פתאום. הנה רואים אותה. אל תפחדי, היא מאוד עדינה. תסתכלו אליי. רגע. הנה, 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 הנה. עכשיו תני למישהי אחרת. שלא תחטוף לך בדרך. קצת חזירה, שירה בזה. לא תחטוף. תראי. לא, לא רוצה. למה? זה הלשון יש שלה. לה לשון מצחיקה. הנה, יש לנו עוד אם את רוצה. מה, היא לקליקה אותך? רגע, אבל ממי, אני עברתי לצד הזה כדי שלא תהיי עם הגב אליי. סליחה. ואז עוד פעם עם הגב אליי. בוא נראה כמה היא נותחת הראשון. יצא? היא לקליקה אותה בזה. תראי את זה, תראי את זה. מאוד עדינה. גם אני רוצה, גם אני רוצה. בואי, אני אסריק. כמה לא, נעשה point of view. אוקיי. 2. זאתי דוחפת הלשון שלה לכל מקום, שנייה. לא, אני אוציא, שיהיה. כן, זאתי. אני אוציא לשון. עוד אחד אחרון? לא. בחינם? עוד לא. אבא? כן. יו, רועי, איזה חוויות. וואי, תודה. עכשיו רועי. רועי הדוד שלנו, הגיבור, העובד בספארי. זהו? אני יכול לתת להם הכל? כן. תראי. וואו, עם כל הגרגירים גם הם אוכלות. בתיאבון.